בוקר טוב לכולם, אז היום הוולוג יהיה וולוג שיעסוק כולו לדעתי במפגש עם ניקול ריידמן. אני הולכת לצלם לכם היום כל מה שאני אוכל. מי שעקב ככה מההתחלה יודע שזכיתי בתחרות אצל ניקול, והיום יש מין מפגש מעריצים. אז אני נוסעת עכשיו לתל אביב, אני אפגש עם ידיד שלי אלי, ומשם אנחנו נמשיך ביחד לחנות של ניקול בכיכר המדינה, שם בעצם יערך המפגש. זהו, לבשתי טישרט לבנה ומכנס כזה בצבע ירוק עם החגורה, אני נורא אוהבת את השילוב הזה ביחד. אנחנו נפגש עוד מעט בתל אביב בהמשך הוולוג. אתה מתרגש? מאוד מתרגש. אני עם אלי, כן, אנחנו מכירים אותך. למרות שאמרתי להם קודם שאני הולכת לפגוש אותך, יואו, איזה מהמם, אימא לי. לא, רגע. טוב, רגע. נראה, אנחנו בשונים. נחזור לבית קפה. רגע, לחבר, רגע לך. תודה. תודה, תודה. תראה לנו מה ציירת. לא, אבל זה ציור המוכר, ומכירים אותו. אבל אתה ציירת את זה לבד. נכון. זה קארל, למי שלא מכיר. נראה לי עדיין טוב, אימאלה. תראו, אתם רואים את הוורוד הזה שם? זה זה. אתם רואים את השטיח שפרוס ממש פה לכבוד אלי? זה זה. לא, מה אתם יודעים? אנחנו בכלל ישנים שם סיגריה ונחזור, כי תמתן אין אפוחה. אולי הם בפנים. את חושבת? לא יודעת. לירה, את מתרגשת? רגע, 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 יש אמבולנס. זה רמת ההתרגשות. הנה. טוב, עכשיו, לירה, עוד פעם, נעשה את זה יותר רציני. את מתרגשת? לא, בכלל לא. מ-1 עד 10? 15. 15. 20. ואם תזכי ב-30 אלף עוד פעם? עוד פעם? עוד פעם. אמבולנס בזר. שודדים אותך, כולם בחוץ יחכו לך. לא, זה לא זה, אני עוד פעם זוכה. נראה לי תוציא אותי מהגן. יחכו לך, כולם בחוץ יחכו לך, יגידו לך, למה? זה לא פייר. הנה, בואי כביכול, אני מצלם אותך רגע. מה? איזה יפה, עשית את זה עם הסיפורי. אהבת את זה? ממש. אבל רציתי שהמסגרת תהיה שחורה, והיא לא שחורה. היא לבנה בסוף. לא, אני אהבתי את הסיפורי. אבל הוא לא באמת יצא קארל הלפיגר, יצא קצת ביטוח לאומי. רואים שזהו, תגידי, לא, לא, רואים שזהו, בגלל ה... לא, אבל זה יצא... את ראית הסרטון שציירתי אותו? כן. מעלה. עשיתי את זה צ'יק צ'ק, צ'יק צ'יק צ'יק. יום, תראה, שם. וואו. איזה יפה. אלי, אתה מתרגש. מאוד. מאוד. לילה, שלא יפרידו אותך ממנה. לא. את זה זאת שהיית... לא, אני רק איתך. יואו, איזה מהמם. איך יפה. כן. איזה מהמם. את יכולה לעשות את זה טיפה יותר זריז, למה אנחנו פה בלחץ? נו, זה לא נקרא. שלוש. שתיים. לא, לא זכין. מה, זה בפנים אמור להיות? נראה לי. וואי, אמא, זה עכשיו עם אסלי. אז לא. או שזה בתוך הזה גם אמור להיות. מה, לפתוח? דינוזאור. תפתח את זה. Bye!
החנות הכי יפה בישראל. מאמי, תראה את התא מדידה, אלי, תיכנס לבפנים. חדר שינה. מה קורה? מה קורה? איזה יפה. לרה מודדת נעליים. לא יודעת, לא הבנתי. זה אמור להיכנס מפה, כאילו. אוקיי, רגע, הבנתי. תעשי איקס. נכון. כן, זה מה זה יסגר עליי, מה אני אגיד? יסגר. איפה? לא, זה לא יסגר, יש לי פה רגל. תגידי לי, אה? כאילו את ראשונה. כן? לא, נראה לי ילחץ. מה את אומרת? ככה. חכמה. לא, אבל תראה, זה ידי לוקץ. בגיזור, כן. ככה יותר נור. תודה. זה אבל הן ממש יפות. כן? כן. יפות אלה? כן. לא נוחל. לא, דווקא לא. וזהו. מה זה, 100 שקל? 200. אומר. אני פשוט לא שמתי לב. כן, איזה מידה זה? זה 46. יפות? כן. חמודות? אמיתי יפות. מה אומרים? יפה, יש להם קטע. אפילו איך שאת לבושה עכשיו. תסתכלי במראה שם. יאללה, תתחדשי. תראי לי אותם. תראי לי אותם. רגע. הצידה. עם השן, עם הציפור. יפות, יפות. יפות. יאללה נו, אני הולכת לי לטובי. סתם, תראו את מי פגשתי. שלום לכולם, מה שמע, נדב אליהו, מה העניינים? אנחנו פה בחנות כאילו להערה של ניקול רייטמן. יש פה מציאות להערה שאין לתאר. הנה, כבר קניתי. הנה, בבקשה, רכשה משהו. תראי. אוקיי, אז אני רוצה לך להסביר על הסנדלים. סנדלים. וכמה? 99. 99 אצל ניקול ריידמן, 90% הנחה. חברים מוזמנים לבוא לבקר. וכמו שאתם רואים כאן, פה סל מטורף. אז בהצלחה ותבוא, ולרה המקסימה לעקור אחריה. יש לנו לוג מאמן, וגם אני הולך לתחיל לעקור סיימנו. חם. אבל היה ממש נחמד, וניקול מהממת ומקסימה. והצטלמה עם כולם, ונתנה תשומת לב לכל אחד. באמת לא מובן מאליו. אז מקווה שנהניתם מהוולוג.
ואנחנו נפגש בבלוג הבא. ותתחדשי על הנעליים. תודה.